גם זה יהיה מאכל לתולעים כמו דוגלי לכלבים. אז מה המטרה שהאדם בא? הייתכן שהאדם נברא לתוהו? סתם בן אדם בא? איך יכול להיות דבר כזה? אחד מקים את מגדל שלום, כל בו שלום, 10 שנים, $10 מיליון, עובדים על זה, ממלאים את כל המדפים בכל הקומות, בניין לתפארת. יום הפתיחה, שהבניין מושלם, טקס, חיתוך, הסרט, ניגש בעל הבניין, לוקח דינמית ובום, מרים את כל הבניין. זה ייתכן? זה אדם עם שכל? איך ייתכן? בן אדם, 70 שנה בונים אותו, האישיות שלו מתפתחת, ההשכלה שלו מתרחבת, יש לו מעמד, השיג נכסים, עכשיו הוא בשיא שלו, עכשיו הכל מאחורה, הוא כבר מבוסס, יש לו נכדים, חי טוב, כבר מכבדים אותו, יש לו כבר מעמד. איך יכול להיות שברגעים האלה, במקום להתחיל עכשיו לחיות, בום, מרימים אותו והופך להיות עבר. אז מה התכלית של בריאת האדם? מה הייתה הכוונה? אבל לפי מה שהסברנו, כיוון שהאדם הוא נשמה, והנשמה נכנסה מתוך הגופה, והקדוש ברוך הוא היצרן, ואנחנו המוצר, הוא נתן לנו הוראות יצרן, כשאנחנו עושים רצונו יתברך, אנחנו עושים מצוות, יום אחד נצא מכאן, אנחנו נצא עם המתעל החיובי שהכנו, וזה יהיה שכרנו לעולם הבא. עכשיו מובן למה כדי להשקיע כל החיים במצוות. לא מפסידים את העולם הזה. אוכלים ושותים ושמחים ורוקדים, הכל בדיוק אותו דבר. רק לפי מתכונת, בסדר מסוים, יש טיפה הגבלות, יש גם הרבה היתרים,